Don't worry, be happy. Ain't got no place to lay your head. Somebody came and took your bed. Don't worry, be happy. The landlord say your rent is late. He may have to litigate. Don't worry, be happy. Look at me, I'm happy. ומכל רגע נהניתי, בעיקר מהקטעים האלה שאנשים שיחקו כאן בכל מיני הצגות, וגילינו פה את הידע שלהם, כישרון שלהם, נכון? והגעתי הביתה כל פעם הרבה יותר מאושרת. ופה, איך שאומרים, התפרקתי, והיה לי, כשחזרתי מפה, היה לי הרבה יותר קל בלב. לפני שבאתי ליהנות, אז הייתי קצת מדוכא ובמחשבות וכל מיני דברים. חיכיתי ליום השני על מנת לבוא שוב פעם, לראות את החברים, לצחוק, לחיות. זה אומר הרבה מאוד. הנושא הוא יותר ביחד ולא לבד בבית. וזה ההבדל הגדול. אני כל הזמן שאומרים לי, אתה היית כוכב, אני לא מאמין לעצמי שאני עשיתי את זה. אחרי כל פגישה הרגשתי מצב רוח מרומם, מצב רוח מצוין, ואני מרגיש שהמצברים מתמלאים כל הזמן מחדש. וממש אני נהנית, ואני לא ידעתי כל הזמן שהצחוק הזה נותן חופשי, משחרר לך משהו בלב. תודה רבה. ואני רוצה להגיד לכם שאחרי כל יום כזה שאני נמצאת פה עם הצחוקים והכל ביחד, אני ישנה כמו תינוק. תודה רבה. מאוד נהניתי מכל רגע, זה לא חשוב מה היה, עם הצחוקים, עם ההשתוללויות, עם הבלונים, עם כל מה שהיה. באמת תודה רבה לכם. כל פעם שאני באה לפה אני עוד יותר מאושרת, מבסוטית. נותנים לי תפקידים ואני לא מאמינה לעצמי שאני יכולה לדבר או לשחק. זה נתן לי ביטחון, משהו לא רגיל. זה נתן לנו המון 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 אנרגיות חיוביות ואנחנו מעבירים את זה הלאה. ואני לא יודעת איך אני עשיתי מה שאני עשיתי, כי לא חשבתי, זה בא כל כך פתאומי, שאני לא האמנתי לבד. שאני מסוגלת. אני כל כך נהנית מכל החבר'ה ומהצוות, וביקשתי מכולם מהמשפחה שלי, שאם צריכים אותי, אני מוכנה לעזור בכל יום בשבוע, לשמור על הנינים, לא אכפת לי, רק יום שני אחר הצהריים זה בשבילי אישית. פה למדתי קצת להשתחרר עם רוח פזיזית כזאת, ועוד משהו יצא ממני, הכישרון של שחקנית, אני מחכה פשוט לקבל המלצה כדרכי להוליווד, כי אני רק בשנותיי של התחלת קריירה.